שלום לכל המצטרפים לסדרה החדשה של רשות העתיקות במרחב מרכז, ערים מדברות. שמי אסתר יורק, ואני רכזת ההדרכה במרכז החינוכי של מרחב מרכז. אני מאוד שמחה שאתם איתנו כאן להרצאה הראשונה בסדרה. הסדרה תתקיים באופן קבוע בקישור זה בזום, החל מהיום בכל יום שני בשעה 13:00. בעבודתנו כארכיאולוגים, אנו חופרים, חוקרים, וחושפים את עברן של ערים עתיקות בכל רחבי הארץ. הסיפור של כל אתר ואתר נחשף, עקב בצד אגודל ומתפרסם במסגרות אקדמיות, בכנסים רשמיים ובאתרי אינטרנט יהודיים הפתוחים לקהל הרחב. ובכל זאת, לא לכולם מתאפשר להגיע לכנסים, לא לכולם יש את ההזדמנות להכיר מקרוב את האתרים, ורוב המידע עדיין לא מגיע לתעודה המספקת לו הוא ראוי. בחודשים האחרונים, רשות העתיקות שוקדת על הנגשת הידע שהצטבר לקהל הרחב, באמצעות מספר סדרות מקוונות. החושפות את עבודת הארכיאולוגים ואת הגילויים החדשים אודותם. בכל שבוע ניפגש כאן כדי להכיר אתר נוסף ולחשוף ולו במעט את מעטה הערפל שאופף את התחום המרתק הזה. היום נמצא איתנו רון טואג, שהוא ארכיאולוג חופר במרחב מרכז של רשות העתיקות. רון חפר בשנים האחרונות מספר אתרים ברחבי העיר רמלה. תוצאות החפירות מאפשרות להכיר מקרוב את החיים כפי שהתקיימו בעיר ולעמוד על הסודות החבויים מתחת לאדמה. כמה פרטים טכניים ברשותכם, במהלך ההרצאה, כולנו נהיה על השטק, ואם עולות לכם שאלות, ניתן לרשום אותן בצ'אט בחלונית המתאימה בתחתית המסך. בסוף ההרצאה, נשמח להציג את השאלות בפני רון ולקבל עליהן תשובה. אז רון, תודה שהצטרפת אליי. יש אמרה שאומרת, הושאבתם מים בססון, אז מה עם הגילויים החדשים עליהם אתה יכול לספר לנו בבריכת הקשתות בעיר רמלה? 2, 3, 4, 5... ויש עוד אחד כאן, אבל הוא איננו. אפשר לראות איזשהו פתח שאיבה כאן. הכימרון הזה התמוטט. ובשנות ה-40 של המאה ה-20, הבריטים, כשהם מחליטים לנקות את הבריכה מסחף שנכנס לתוכה, מחליטים לסתום את הכימרון הזה, לא לשקם אותו, לא לבנות אותו מחדש, ולסתום אותו. למה? תכף נדון בעניין הזה. נוסף לכך, עדויות שונות, גם היסטוריות וגם לאחר כיבושה של רמלה, אפילו מ-49, מבקרים שאגף העתיקות, אז קראו לזה, לפני שזה הפך להיות רשות העתיקות, מתארים 24 פתחי שאיבה. אז אם אתם סופרים כאן את כולם ביחד, אנחנו לא מגיעים ל-24. אם אנחנו רואים 6 כימרונות, ככל הנראה, לכל כימרון היו 4 פתחים. מתי הם נסתמו, הפתחים החסרים, נדון על זה בהמשך. אז זו הבריכה, זה החלק העליון שלה, זהו הכימרון הסתום, שהוא מאוד חשוב לענייננו. דבר נוסף, חלק מן המחקר, למצוא את מקור המים לבריכה, פה נפתח ריבוע חפירה, שהוא נסתם לאחר השלמת החפירה. אני מציין את העניין הזה, תזכרו, כי אני אומר, כשאני אומר בפינה הצפונית-מערבית של הבריכה, הצפון הוא לכאן, אז תבינו שאני מדבר על החלק הזה. ועכשיו, בואו ניכנס אל העניין עצמו. על מה בעצם היה הוויכוח? אבל לפני שניכנס לוויכוח, יש בבריכה כתובת. כתובת בערבית, בכתב קופי, זה אחד מסוגי הכתב שהיו קיימים בתקופה האסלאמית, היום אנחנו מדברים על כתב מרובע, שהתפתח קל יותר לקרוא אותו. הכתב הקופי הוא קשה לקריאה. זה ציור של הכתובת הזו, ומה היא אומרת לנו? כפי שאתם רואים בשם אללה הרחמן והרחום, זה מה לפקודתו של דינר סוכן אמיר המאמינים, יעריך אללה את שלטונו, המלאכה נעשתה בידי השם של אותו אדם שביצע את העבודה לא ברור, בחודש דו אל חג'ה, 172, 172 זה להיג'רה. למי שלא יודע, השנה המוסלמית מתחילה מהיג'רה. היג'רה זה הגירה, הפירוש של המילה היג'רה הגירה, זה היום והשנה שמוחמד ברח ממכה למדינה. בתאריכים, זה 789 לספירה. זאת אומרת, אנחנו יודעים מתי חנכו את הבריכה הזו. כתוב לנו שזה נעשה בפקודתו של דינר סוכן אמיר המאמינים. אמיר המאמינים זה החליף. ככה הוא, אחד התארים שלו, אמיר המאמינים, והחליף באותם שנה, באותם שנים, הוא הארון אל-רשיד. הארון אל-רשיד, אם לא מזכיר לכם כלום, מי שמכיר את סיפורי אלף לילה ולילה,
סיפורי אלף לילה ולילה, זה ששחרזאדה כל לילה מספרת להרון אל-רשיד סיפור. אז זו הכתובת. עכשיו, על מה הוויכוח? תראו, הקיר הזה שאתם רואים כאן, זה קיר יצוק מבטון. אם אתם זוכרים, הראיתי לכם את הכימרון הסתום. מה שהבריטים עשו, הם בודדו את הכימרון האחרון, הדרומי ביותר, משאר חלקי הבריכה. כדי שהם יוכלו לסתום אותו, הם היו צריכים לבנות קיר בטון בין העמודים השונים שתומכים את תקרת הבריכה. ואז הם יכלו למלא באפר את הכימרון שנמצא בעצם מעבר לקיר הזה. עכשיו, מהזמן שהבריכה נפתחה לביקורי קהל ב-1961, בשלב מאוחר יותר, במהלך השנים, התחילו לחדור מים מכאן. אתם רואים, סדקים, סדקים שנוצרו בקיר. אחת השאלות ששאלו חוקרים היא למה בריכת הקשתות לא נמצאת במרכז העיר של אותם ימיר, העיר מהבסית, היא נמצאת בפינה הצפונית מזרחית של העיר. והם חשבו שהעובדה שמכאן, מהסדקים האלו חודרים מים, מרמזת על כך שיש פה איזשהו מעיין. בכלל, את המכתב אתמול. שיש פה, יש איזשהו מעיין במקום הזה, והוא זה שמכניס מים, ולמעשה לכן בחרו כאן לבנות את הבריכה. לעומת זאת, חוקרים אחרים אמרו, זה לא הגיוני. לא הגיוני שמהקיר הזה, שעכשיו אתם רואים אותו כאן, ואפשר לראות כאן את סימני הרטיבות של חדירת מים, לא הגיוני שזו הדרך למלא בריכה בהיקף כזה על ידי מעיין. כי גם אם יש מעיין, למה בכלל צריך בריכה? ולכן עלתה טענה, בכימרון הצפוני מערבי, אנחנו הראיתי לכם אותו קודם בתצלום האוויר, בחלק העליון שלו יש פתח מרובע. אמרו, זה חייב להיות הפתח שממנו נכנסי המים, אמנם הוא סתום, ועוד מעט נבין למה הוא סתום, אבל זה חייב להיות פתח הכניסה של המים. כדי לפתור את הוויכוח הזה, נשלחתי לבצע את החפירה בבריכה הזו. כאמור, הבריכה סבלה מנפילה של טיח מהחלקים האלו, ולכן רק ב-2009 נמצא התקציב הראוי ששילמה העירייה, כדי לשקם את הבריכה, לשקם את הטיח, למנוע נפילה שלו ולחדש את הביקור. אנחנו ניצלנו את זה לצורך ביצוע המחקר. ואז הבריכה תמיד, מהרגע שנפתחה לקהל, הייתה מלאה במים. המים נכנסו אליה או דרך אותו סדק שהראיתי קודם, אבל היו תקופות, למשל בקיץ, שמפלס המים ירד מעט, ולכן העירייה נהגה לחבר צינור אל ברז זה שנמצא לא רחוק, ולהוסיף מים לבריכה. למה? כי לתור, הביקור של המבקרים הוא בשייט בסירות, וכדי לשמור על מפלס מים אחיד, שהוא די רדוד, זה 30-40 סנטימטר, לא יותר מזה, אז מדי פעם היה צריך להוסיף מים מבחוץ. כדי לבצע את התיקונים של הטיח, היה צריך לשאוב מים מהבריכה. נשאוב את המים, ודרך אגב, אני מציין שכל יום נאלצנו לשאוב מים, כי מאותם סדקים בקיר חדרו מים באופן קבוע. אבל פעם ראשונה ששאבו מים, אפשר היה לראות את הקרקעית שלה, ופה אתם יכולים לראות, יש לוחות שיש. והפתח המרובע נמצא כאן. ברגע שראיתי את זה, היה לי ברור שזה חייב להיות פתח כניסת המים, אבל עכשיו צריך להוכיח את זה, למה זה היה ברור? מכיוון שזה המקום היחיד בבריכה שיש בו לוחות שיש. ובאם גובה התקרה מהרצפה הוא 7.8 מטרים. והמים נופלים מגובה של כמעט 7.80 סנטימטרים, וצריך משהו שיספוג את האנרגיה שלהם. וזה מטרת לוחות השיש. אז אם אנחנו ממשיכים, אנחנו רואים פה תקריב של לוחות השיש האלה, וכדי להוכיח האם יש לנו מעיין, אז אמרנו, אם יש מעיין בסביבה, המים שלו, אנחנו נמצא אותם גם בתחתית הבריכה. ולכן אנחנו נפתח פתח כאן, נפרק חלק מרצפת השיש, אתם רואים כאן את ה... ונחפור אל מתחת לבריכה, ונראה אם אנחנו מוצאים שם מים או לא. זו רצפת השיש בשלמותה, לפני שפירקנו כאן את החלק הזה, והתחלנו לחפור מתחתיו. עכשיו אני עובר אל מצבה של הבריכה בימי המנדט הבריטי. אתם רואים את החלק הכימרון שהתמוטט.
בגלל שהוא התמוטט, אז חדר סחף אל תוך הבריכה. עכשיו, אחת השאלות שצצה ועלתה, שאני שאלתי את עצמי, מתי התמוטטה הכימרון הזה? בשום מקום לא היה כתוב כלום. דבר עוד יותר מפתיע, שהבריכה המוכרת הזו, כאשר אני שאלתי אנשים שונים שבקיאים בתולדות רמלה, מה הם יודעים לספר על הבריכה, הם לא ידעו לספר שום דבר על הבריכה. הם ידעו להגיד שיש בריכת קשתות, נבנתה על ידי ארון, בהוראתו של ארון אל-רשיד, נחנכה ב-789 לספירה, ותו לא. מתי קרה שקים ארון? לא ידוע. ידוע היה, כפי שאמרתי לכם, שהבריטים בנו קיר בטון, ובודדו את הכימרון ההוא, סתמו אותו באדמה. ואז התחלתי לחקור, לשאול שאלות, מאיפה זה בא? כאשר, לפני שנחנכה הבריכה, פנתה עיריית רמלה לזאב וילנאי, וביקשה ממנו לכתוב ספר קצר על תולדות העיר. בספר שלו מופיע הציור הזה, של גרמני בשם יוד נון סאפ, שביקר, כפי שאתם רואים, ב-1861. והוא מצייר את הבריכה, ואתם רואים שכאן הוא מצייר איזה פתח קטן, ושני ראשים מציצים. אבל אני רואה, זה פתח קטן, זה עדיין לא כל הכימרון שהתמוטט. אז מתי בכל מקרה התמוטט הכימרון? במסגרת המחקר שלי, הגעתי למאמר שפרסם צרפתי. תכף נגיע אליו. אותו צרפתי ביקר בבריכה זמן קצר לאחר שאותו גרמני ביקר במקום. והוא צייר תוכנית של הבריכה. התוכנית הזו היא כבר מאוחרת יותר, אתם רואים משנות ה-30, כי בשנות ה-30 קצת תקנו את המידות שאותו צרפתי מדד, אבל אתם רואים, יש 1, 2, 3, 4, 5, 6 כמרונות. אתם רואים שכאן כתוב שזה הכמרון שהתמוטט ומולה באפר, והבריטים בעצם פנו כאן קיר בטון, קרקין בטון, כאן קיר בטון וכאן קיר בטון, ובודדו את זה. והמים חודרים מהחלק הזה של קיר הבטון, אלו מדרגות הכניסה אל הבריכה. אותו צרפתי מדד את הבריכה, פרסם מאמר מאוד חשוב שעוסק באדריכלות של הבריכה, וחזר לצרפת. במשך שנים הוא לא פרסם שום דבר על הבריכה. כשאני הגעתי למאמר הזה שלו, בהקדמה שלו, מה הוא מספר לנו? הוא אומר שהחל משנות ה-90 של המאה ה-19, מתחילות להגיע אליו ידיעות מידידים שלו בארץ, שמצא בריכת הבריכה מדרדר, ושהכימרון הדרומי התמוטט. אז אמרתי, רגע, פה משהו משונה. אם הוא רק במאמר שהוא פרסם ב-1912, מספר שרק בשנות ה-90 של המאה ה-19 הוא מקבל ידיעות, וכשהוא ביקר בבריכה הוא לא אומר אף מילה על כימרון שהתמוטט, זאת אומרת שכשהוא היה בבריכה, הוא לא היה החור הקטן הזה שאותו גרמני ראה. אז אם ככה, מתי בכל זאת התמוטט הכימרון? אם אתם רואים, זה צילומים של הבריטים, בגלל התמוטטות הכימרון שאתם רואים את השמש נכנסת כאן, תראו, זה התמלא הרבה מאוד בסחף. אז שוב השאלה, מתי התמוטט הכימרון? ואז אני ממשיך לקרוא את מה שהוא כתב בצרפתית, שפה שאני דובר, ואז אני מבין שאכן הוא התמוטט מתישהו, ואז אני פונה אל חוקר צרפתי אחר בשם ויקטור גרן, שביקר בארץ בשנות ה-60 של המאה ה-19, ופרסם ספר ב-1868 על אתרים שונים שהוא ראה בארץ. אותו גרן ב-1868 כותב, הכימרון האחרון התמוטט. מכאן ניתן להבין שבין הביקור של אותו צרפתי, שביקר זמן קצר אחרי הגרמני ב-1861, לבין פרסום הספר של גרן ב-1868, התמוטט הכימרון. טוב, אז שאלת מתי התמוטט הכימרון לא לגמרי ברורה, בדיוק השנה המדויקת, אבל אני יכול להגיד היום בבירור, בין 1861 ל-1868. מכיוון שהכימרון התמוטט, אז נכנס סחף, הוא התמלא בסחף. עכשיו נעבור אל הבריטים. אתם רואים כאן איך נראתה הבריכה עם הקשתות שהולכות וקורסות בזמן שהבריטים מחליטים לטפל בבריכה. עכשיו, צצה השאלה, הבריטים החליטו לטפל בבריכה,
למה הם לא שיקמו את הכימרון האחרון? ואז השאלה, מה הייתה המטרה שלהם? והמטרה שלהם מתבררת ממכתב שכתב ראש אגף העתיקות המנדטורי ב-1942, ששם הוא מספר לכל הנכוחים שהחליטו לטפל בבריכה, כי הוא קיבל הרבה מאוד תלונות על כך שהבריכה מוזנחת. שוכבים במים, המים מסריחים בקיץ, יש שם מפגעים, יתושים וכולי. אני גם מצאתי מכתבים של אגף הבריאות המנדטורי מ-1927, כבר מתלוננים שצריך לטפל במפגע הזה. בסדר, אז הבריטים החליטו שצריך לטפל במפגע הזה. אבל למה הם לא שיקמו את הכימרון? ואז הוא ממשיך ומספר, שכרנו מחלית, שכרנו נהג שינהג במחלית, הצבנו בבריכה משאבה, ואנחנו שואבים ממנה מים. למה הם צריכים לשאוב שם מים? הלכתי ושאלתי את זקני רמלה, כמו שנוהגים לומר, והם סיפרו לי שבשנות ה-30 וה-40 חלק מרחובות העיר לא היו מרוצפים. בקיץ זה גרם לאבק, ולכן היה צריך מדי פעם בקיץ להרטיב אותם. המקור של המים היה מן הבריכה. אז אנחנו ממשיכים. זה אחר ניקוי של הבריכה, זה קיר הבטון, ותראו את הרצפה. הרצפה עשויה מחלוקים, ותשימו לב שפה יש כל מיני עיבויים. כל עמוד יש עיבוי בקצה שלו. זה עורר סקרנות, מה עושה פה העיבוי הזה? אז כפי שאמרתי קודם לכן, רק במקום אחד יש רצפת שיש, בכל המקומות האחרים זו רצפת חלוקים. זה גרם המדרגות, אתם רואים את השמש נכנסת, אתם רואים קצת מים. זאת אומרת, באותם ימים המים מגשמים נכנסו לבריכה, בעיקר דרך הפתח הזה, ואחרי שניקו את הבריכה ובודדו את הכימרון שהתפרק, אז רק זה המקום שיכלו להיכנס מים, ואכן סיפרו לי אותם זקני רמלה, שהבריטים חפרו תעלה מהכביש הקרוב, ובכל חורף המים זרמו דרך התעלה, מכאן, דרך הפתח הזה, ומילאו את הבריכה. כך נראית הבריכה כשהבריטים מתחילים לעבוד. אתם רואים את פתחי השאיבה, אתם רואים את הכימרון אחד, וזה הכימרון שהתמוטט, שאותו הם כאמור סתמו באפר. זו רצפת השיש, אנחנו חוזרים אליה, וכפי שאמרתי לכם, החלטנו לפתוח כאן, כדי לראות האם יש מים בתחתית הבריכה. גילינו שהמבנה של הקרקעית הוא אדיר. זה 60 סנטימטר של בנייה אבן, שכבה של אפר מעורב בחרסים, עתים למים, עוד אבנים, עוד, שך הכל 60 סנטימטר, רק לסבר את אוזניכם, אנחנו נדרשנו לשלושה ימי עבודה עם פטיש אוויר, כדי להבקיע את הרצפה. הגענו לחול, הבריכה החפורה לתוך חול, אין מים. אין מים. אין כאן מעיין. ואז כדי לפתור את העניין, אם בחלק העליון של אותו כימרון יש פתח, אין ברירה, צריך לצאת אל מחוץ לבריכה, לחפור מבחוץ ולחפש ולראות האם משם נכנסו המים. זו תמונה נוספת שמראה לכם את החתך הנפלא הזה, ואתם יכולים לראות שאין מים. זו הרצפה של הבריכה, בכל הרחבי הבריכה למעט איפשהו השיש, וזהו העיבוי הזה. שאלתי את עצמי למה היה צריך עיבוי כזה? מה התפקיד של העיבוי הזה? ולצורך העניין פירקתי את העיבוי במקום מסוים, ואז התברר שמכיוון שהרצפה עשויה מחלוקים, וחלוקים, אתם יודעים, הם עגולים, אי אפשר היה ליצור פה עטימה מוחלטת. יש פה רווח. וברווח הזה מים יכולים לחלחל מתוך הבריכה. אז כדי לחסום את זה, נבנה העיבוי הזה. זה חתך, אתם רואים את אותו כימרון, אתם רואים את הפתח שלו, מכאן נכנסו המים, ותכף נראה איך הם הגיעו לכאן. ואז יצאנו אל מחוץ לבריכה. אתם זוכרים, הראיתי לכם בצילום האוויר את הפינה הצפונית מערבית של הבריכה, וכאן פתחנו ריבוע חפירה, ומה שחשפנו כאן זה בור שיקוע. אתם רואים שבור השיקוע לא בנוי בקו ישר עם הקיר של הבריכה. זו הדופן המערבית של הבריכה, זה הכימרון הצפוני, 1, 2, 3, 4, 5, וכאן הכימרון הסתום. הבריכת השיקוע הייתה מקורה בכימרון. כדי להיכנס לתוכה לא הייתה ברירה, צריך להבקיע את הכימרון ולהתחיל לחפור בתוכה. זו התוכנית של הבריכה, אלו חמשת הכימרונות, כאן הכימרון שהתמוטט וכאן בריכת השיקוע, אתם רואים שהיא בנויה באלכסון ואיננה מקבילה לבריכת הקשתות.
זו באחת השיקועה, לצערי בחפירה לא הצלחתי להגיע לקרקעית שלה מחוסר זמן, אבל מה שכן חשפתי כאן תעלה אחת, וכאן תעלה שנייה. מכאן נכנסו מים לאל בריכת השיקוע. התפקיד של בריכת השיקוע זה להעיט את קצב זרימת המים, שהוא בכל מקרה איתי, להוריד את האנרגיה של המים, כדי שסחף שנמצא במים ישקע בבריכה, ולא ייכנס דרך התעלה הזו. התעלה הזו מובילה אל אותו פתח בכימרון, כדי שלא ייכנס כמה שפחות סחף על הבריכה, כי לנקות בריכה כזו גדולה, זה בהחלט לא, זו בהחלט לא משימה פשוטה. אז זה התפקיד של בריכת השיקוע. וכאן נפטרה התעלומה. המים נכנסו לבריכה מכאן, אל בריכת השיקוע מכאן, ומכאן אל בריכת הקשתות עצמה. מאיפה הגיעו המים לכאן? סולימאן אבדול מלק, מכיוון שרמלה הייתה זקוקה למים. בארות ברמלה מצווח לנו היסטוריון, אמנם מאוחר יותר מן המאה העשירית, הוא כותב שבארותיה של רמלה עמוקים ומימיהם מלוכים. כלומר, הם לא היו ראויים לשתייה. ולכן סולימאן אבדול מלק, כאשר הוא בונה את העיר, הוא גם יוזם בנייתה של אמת מים, שראשיתה בתל גזר שנמצאת בערך כ-18 קילומטר מדרום-מזרח לרמלה. זאת אומרת, אנחנו מבינים שהבריכה ניזונה מאמת המים, בתעלות חלוקה שעברו את העיר עצמה. שוב, זווית נוספת, זו הכניסה של המים מבריכת השיקוע אל בריכת הקשתות, ומכאן נכנסו המים אל בריכת השיקוע. כאן אתם רואים את החתך של בריכת השיקוע עם הקשת שלה, עם פתח כניסת המים אל בריכת השיקוע, וכאן הפתח שממנו חדרו המים אל בריכת הקשתות. וזו בריכת הקשתות כיום. זו, אתם רואים את העמודים שתומכים אותם, יש כאן מה שנקרא קשת מחודדת, אותו צרפתי דרך אגב שב-1861 המטרה שלו הייתה לחקור את המקור של הקשת המחודדת. עד לאותם ימים גרסו חוקרים רבים שמקור של הקשתות, הקשת המחודדת של צלבנים. כל מי שהזדמנו להיות בשרידים של מצודות צלבניות, כמו כוכב הירדן, או בקיסריה למשל, או במקומות אחרים, מכיר את הקשת המחודדת. וחוקרים רבים חשבו שהצלבנים הם אלו שהביאו את הקרן, את הקשת המחודדת לארץ ישראל, ושילבו אותה באדריכלות. אותו צרפתי הוכיח שמקורה של הקשת המחודדת הוא מוסלמי, זה התפתח בבגדד, הגיע לארץ ישראל, והצלבנים הם אלו שהביאו את האדריכלות הזו לאירופה, ולא להפך. בריכת הקשתות היא לא הבריכה היחידה הדומה ברמלה. יש עוד מקומות ברמלה שבהם אנחנו מכירים בריכות דומות. למשל, ברחבת המסגד הלבן, שנמצא בערך כ-600-700 מטרים מצפון מערב לבריכת הקשתות, יש מאגרים. יש מאגר דרומי, מערבי ומזרחי, שסגנון הבנייה שלהם זהה לסגנון הבנייה של בריכת הקשתות. זה המאגר הדרומי, אתם רואים, יש פה את אותו עיבוי, אתם רואים שהרצפה כאן היא אותה רצפת חלוקים, אתם רואים את פתחי השאיבה, וגם אליה נכנסו המים דרך אמת המים, את זה הוכיח חוקר בשם יעקב קפלן, שחפר במסגד הלבן בשנת 1949. כל אחת משלוש הבריכות של של המאגרים מתחת למסגד הלבן, ניזונו מאמת המים. וזה כמובן מתחבר. כשאנחנו בוחנים את הסגנון של בריכות ההגירה האלו עם בריכת הקשתות, אנחנו רואים שהסגנון דומה, ולכן, ככל הנראה, גם המאגרים האלו נבנו באותו פרק זמן שנבנתה בריכת הקשתות. מאוחר יותר, ממול למסגד הלבן, חוקר מאוניברסיטה העברית בשם אורן גוטפילד, מצא עוד בריכה זהה שלא השתמרה באותה צורה, התקרה שלה לא השתמרה, השתמרו רק בסיסי העמודים. כלומר, אנחנו יודעים שהיו כמה וכמה בריכות כאלה. עכשיו, מה קרה לבריכה? מה שהתברר, כאשר חפרנו בתוך בריכת השיקוע, מצאנו את החרסים האלו. עכשיו, החרסים האלו הם גדולים. חרסים כאלו לא יכולים לנוע עם זרם המים שהוא איטי יחסית, כי השיפוע
שצריך להקפיד עליו באמת מים ושיפוע קטן, בדרך כלל פרומיל, כדי שלא תהיה זרימת מים חזקה מדי, ושלא תהיה זרימת מים איטית מדי. חרסים כאלו, אנרגיית המים לא מסוגלת להזיז אותם. אנחנו מצאנו הרבה מאוד חרסים כאלו בתוך בריכת השיקוע. מזה אנחנו מבינים שבאיזשהו שלב בריכת השיקוע יצאה משימוש, והפכה לבור השפעה. וזרקו אליה כל מיני דברים. אנחנו מצאנו עצמות בעלי חיים, מצאנו שברים של זכוכיות. כלומר, בור השפעה. התיארוך של החרסים האלו אינו עובר את ראשית המאה העשירית לספירה. אז אם הבריכה נחנתך ב-789, כלומר, לקראת סוף המאה השמינית, והחרסים האלו הם מראשית המאה העשירית, כלומר, זה פרק הזמן שבריכת השיקוע פעלה. עכשיו, אם בריכת השיקוע הפסיקה לפעול, זה אומר שגם בריכת הקשתות הפסיקה לפעול. והשאלה למה? במהלך מחקרים שונים וחפירות ארכיאולוגיות שערכו חוקרים שונים, אני אחד מהם, אבל ערכו ארכיאולוגים שונים, אנחנו מכירים קטעים של בריכת, של עמת המים שהוביל המים לרמלה מגזר. והבריכה הזו נחפרה בכל מיני קטעים, ובחלק אחד שהשתמר יחסית טוב, נמצא שבתוך הסתימה שסתמה אותה, החרסים המאוחרים ביותר הם מאותו פרק זמן, ראשית המאה העשירית. כלומר, עמת המים הפסיקה לפעול במאה העשירית. למה הפסיקה לפעול? חלקים נרחבים שלה נחפרו באדמת חרסית. היא הייתה תת-קרקעית. אדמת חרסית יש לה תכונה, היא סופחת מים בחורף ומתנפחת, היא מאבדת מים בקיץ ומתכווצת. התנועות האלו של קיבוץ ושחרור, קיבוץ ושחרור, גרמו לכך שהדפנות של האמה קרסו פנימה. ובחפירה, באחד המקומות שאני למשל חפרתי, הבריכה שבבסיס שלה היא ברוחב 60 סנטימטר, החלק העניון היה בסך הכל 2 סנטימטרים, ובאמצע לא יותר מאשר 30 סנטימטרים. כלומר, עמת המים הפסיקה לפעול, וזה גרם לכך שבריכת המים הפסיקה לפעול, זה כמובן גרם לכך שהבריכות מתחת המסגד הלבן הפסיקו לפעול, ולכן במאה העשירית כבר, אותו גיאוגרף אל-מוקדסי, כלומר, תושב ירושלים, אל-קודס, כפי שנקראת בערבית, כבר לא מזכיר עמת מים, הוא לא מדבר על עמת מים, הוא לא מזכיר את הבריכות, הוא לא מזכיר את בריכת הקשתות. הוא אומר שהספקת המים לעיר הייתה מבורות מים, וכמעט אין, והרבה מאוד חפירות ברמלה שאני חפרתי ואחרים חפרו, אנחנו מוצאים בורות מים. וכלומר, מהרגע שבריכת הקשתות הפסיקה לשמש, להספקת מים, הספקת המים של העיר התבססה על בורות מים בחצרות של בתי התושבים. לא לכולם היו בורות, הוא דרך אגב כותב ומספר שלעניים לא היו בורות מים, והם נזקקו לקנות מים מאותם אנשים שהיו להם בריכות מים. אז הבריכה, אנחנו עכשיו יודעים מתי היא הפסיקה לפעול, אנחנו יודעים שם בריטים, למעשה הבריכה, האתר הארכיאולוגי, הבריכה לא עניינה אותו. לכן הם לא שיקמו את הקימרון האחרון. מה שהם רצו זה מאגר מים, שגמי גשמים ייכנסו אליו, ובקיץ יוכלו עם מחלית לשאוב מים, לעבור ברחובותיה של רמלה, להרביץ מים ולמנוע אבק מן התושבים. ב-1949, כאמור, מבקר כאן פקח של אגף העתיקות, והוא מספר, הבריכה מלאה, את השנה הייתה שנה גשומה, אנחנו רואים את המשאבה, כלומר אותה משאבה שהמנדטורים הניחו בתחתית הבריכה, ולבריכה יש 24 פתחים, כלומר ב-1949 עדיין יש פתחים, אבל אחרי כיבושה של רמלה, העירייה הייתה עסוקה, עולים חדשים הגיעו, אף אחד לא טרח לטפל בבריכה, שוב היא הוזנחה, שוב היא הייתה מקור למים מאופשים וליתושים, והתושבים שגרו סביבה התלוננו לעירייה, ולכן ב-1960 העירייה יזמה ניקוי של הבריכה ופתיחתה לתיירים. עוד דוגמאות של שברים שונים של כלי חרס שנמצאו בבריכת השיקוע, חלקם רופאו, אתם רואים לראות פקים, קערות, שברי קערות, שברי פקים, קנקנים, אתם רואים, הכלים כאלו לא יכולים להיות מוסעים בכוח המים של עמת המים, ואלו מגוון הכלים שחלקם רופאו ושמצאנו
בברכת השיקוע שסתמה את ברכת הקשתות. כיום הברכה משמשת לתיירים, יש סירות, יש מים, עדיין חודרים מים. עכשיו השאלה, מה, איפה המים האלו? והתשובה היא פשוטה. כאמור, מאחורי הקיר בטון הזה יש כימרון שלם סתום באפר. הכימרון הזה הוא למעשה מיכל. כל פעם שיורד גשם, המים מחלחלים דרך האפר שסותם אותו, ונקבים שם. עכשיו, מים, כל מי שיודע, מפעילים לחץ מאוד גדול. וכתוצאה מהלחץ של המים שנקבים כל חורף, פה נוצרו סדקים, והמים חודרים, ואכן כל חורף, במיוחד בשנים גשומות, חודרים מכאן מים. למשל, השנתיים האחרונות, שכזכור לכם, היו שנים גשומות, נאלצו עובדי האתר לשאוב מים מן הבריכה, כי חדרו כל כך הרבה מים דרך הסדקים בקיר, ודרך אגב, אלו לא הסדקים היחידים שחודרים מים. יש בכל מיני מקומות עוד סדקים שחודרים מהם מים. לשאוב מהם מים, כי אחת המטרות היא לשמור על מפלס מים נמוך, כי גם ילדים משייטים בסירות האלו, כדי למנוע חס וחלילה שילד ייפול מסירה, למנוע סכנה של בריכה. בסיום כל הסיפור הזה, נפתרה שאלת מקור כניסת המים, איך הגיעו המים, ומה קרה לבריכה, מתי התמוטט הכימרון, ומדוע הבריטים החליטו לשקם את הבריכה, אבל לא לשחזר את כולה ולהפוך אותה לאתר תיירות. זהו, תודה רבה לכם. תודה רבה רון, תודה רבה לכל מי שהצטרף וזין. יש לנו כאן מספר שאלות ברשותך. כן. אז קודם כל ורד שואלת, האם נמצאו ממצאים מעניינים בקרקעית הבריכה כשרוקנו אותה? לא. מכיוון שהבריכה משנת 60 ואחת היא בעצם אתר תיירות, לא נמצא עליה שום דבר חוץ מצערי פסולת שלפעמים נשמטה מהסירות, אבל לא היה שום ממצא מיוחד על קרקעית הבריכה. למעט, דרך אגב, אותו הבריטים כדי להניח את המשאבות, חצבו טיפה בבריכה, לא הרבה, משהו כמו 30-40 סנטימטר בקרקעית, וחצבו קצת תעלות שמובילים אליה, ואת המשאבה הם הניחו בתוך השקע הזה. בהתחלה לא הבנו מה השקע הזה, עד שמצאתי את אותם מסמכים של אותו מנהל אגף העתיקות שסיפר על המשאבה. אוקיי. שאלה נוספת ששואלת גם ורד, עד כמה הבריכה הייתה מלאה בזמנו? מה היה גובה המים? תראו, גובה המים הוא בערך היה שני שליש מהגובה המלא של הבריכה. כלומר, אם הגובה של הבריכה מהקרקעית ועד הכימרון למעלה הוא 7.5 מטרים, אז אנחנו מעריכים שבערך עד 6 מטרים הבריכה התמלאה, כי ב-1949, זה בעצם גובה המדרגה העליונה בכניסה לבריכה, וב-1949, כשהוא אותו מפקח של אגף העתיקות מבקר, הוא אומר, לא יכולנו להיכנס לבריכה כי היא מלאה עד דותיה. מעבר לזה, המים גלשו מעבר לבריכה. אז היום, מה מקור המים בעצם? היום מקור המים הוא כפול. קודם כל, אותם סדקים, במיוחד בשנים גשומות. בקיץ, כאשר אותו כימרון סתום מתייבש, אז מדי פעם, לא כל הזמן, מדי פעם, האנשים של האתר, אמרתי לכם, לוקחים צינור של ברז, מחברים אותו, ומוסיפים קצת מים לבריכה, אם צריך. זה קורה, לא קורה הרבה, אם זה קורה, זה לא קורה פעם או פעם בשנה, או אחרי סדרה של שנים שכונות. אין יותר כניסה מקורית של המים. אנחנו דרך אגב הצענו לעירייה לשחזר את בריכת השיקוע ולשחזר את כניסת המים למקום, אבל לצערי העירייה לא מוכנה לממן את התקציב הזה. זה דרך אגב שאלה שגם אני שאלתי את עצמי, זו בריכה אבסית. בריכה, המבנה הבסי היחיד שעומד על תילו, למה הוא בבעלות העירייה? למה, למשל, רשות העתיקות לא מנהלת אותו? אז מאותו מכתב שכתב אותו מנהל אגף העתיקות המנדטורי, הוא ממליץ לשלטונות המנדט להעביר את הטיפול בבריכה לעירייה, אותם ימים העירייה המנדטורית, כדי שהיא זו שתשקיע את הכספים. לצערי, עיריית רמלה לא מוכנה להשקיע את הכספים הנדרשים ולשחזר את כל מערך כניסת המים.
שאלה אחרונה ששאלו כאן, מה היה מקור אבני הבנייה שמהם בנו בעצם את הבריכה, אנחנו יודעים? כן, תראו, לא רחוק מרמלה יש היום מה שנקרא מחצבות נשרי, מישהו מכיר את המקום הזה. יש שם סדרה של גבעות של השפלה הפנימית, שפלת לוד, ומהגבעות האלו שם חצבו אותה. אבל אם זה לא רחוק מרמלה, מהעיר עצמה, זה מרחק של משהו כמו 6 קילומטרים, זה לא מרחק גדול, ושם נמצאו גם מחצבות, שם גם נחפר עד היום יישוב מאוד מאוד גדול מן התקופה הביזנטית. טוב, תודה רבה רון. תודה לכם. אנחנו מזמינים את כולם להצטרף אלינו בדיוק עוד שבוע, ביום שני, בשעה 1, להרצאה הבאה שלנו, פרסומים אודות ההרצאה, אפשר לראות גם בדף רשות העתיקות ובדף המרכזים החינוכיים של רשות העתיקות, דף הפייסבוק. תודה רבה לכולם, תודה רון, להתראות. תודה, להתראות.